קודם כל זה יצא ככה משמיים שהיום הזה יום ו' באלול. עכשיו ממש בדקות האלו נכנסנו ליום ו' באלול. ו' באלול זהו יום פטירתו של הזרע שמשון. לכן כל אחד, אני לא שמתי לב, שמתם פה נרות? כן? הדלקתם נרות כבר, אז זה חשוב מאוד. אז מי שיכולה להדליק לא הדליקה, ומי שיכולה להדליק נר, זה דבר שהוא גדול מאוד. כל הברכות שנאמרו יהיו לעילוי נשמתו של הזרע שמשון. השם שלו זה רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל. זה השם קצת ארון חומן, אבל בסדר. אז העיקר שכיוונתם. הלילה הזה זה משהו כמו 250 שנה לפטירתו. כן, אבל הוא לא השאיר ילדים. לא היה לו ילדים, לכן אין מי שיגיד עליו קדיש, אין מי שיעשה אזכרה, אין מי שידליק נר. וכל יהודי ויהודייה בעם ישראל שמדליק נר, וכל ברכה שברכתם לעילוי נשמתו, זה כמו אזכרה. כאילו עשיתם לו אזכרה, כל אחד עושה עכשיו אזכרה קטנה לעילוי נשמתו. אז הדבר הזה יש בו מעלה מאוד גדולה. הזרע שמשון, דיברנו עליו פה במסגרת השיעורים כמה פעמים, נכון? הזכרנו, נכון? כמה שלא היו על זה. אז לטובת אלה שלא היו אני אסביר. מדובר בחכם גדול ומקובל שהיה גר באיטליה לפני 250 שנה. הוא היה רב בעיר ריג'יו. באיטליה יש עיר שקוראים לה ריג'יו. והוא היה שם הרב של העיר. והוא חיבר הרבה מאוד חיבורים. לקראת סוף ימיו היה לו בן יחיד והילד הזה נפטר. אז הוא החליט שהוא כותב ספר, והוא קרא לספר זרע שמשון, כאילו זה כמו הילדים שלו. כי אין, לא, הוא לא השאיר אחריו ילדים, הוא כבר היה זקן, אז הוא אמר, הספר הזה יהיה בארון הספרים, וזה כאילו כמו ילד שאני שם בארון הספרים היהודי. אבל אתם יודעים, הכל תלוי במזל, אפילו ספר תורה, שבא אחד, לפעמים יכול להיות אדם קונה ספר תורה, לא מוציאים אותו. מעלה אבק. ויש לפעמים ספרי תורה, כל שבוע מוציאים וקוראים. מה, במי זה תלוי? זה מזל. לכן הוא אמר, יכול להיות שאני יוציא ספר, הוא יישב בארון של הספרים, אף אחד לא יוציא אותו, זה יעלה אבק. אז הוא אמר שהוא כתב הקדמה. הוא היה כבר בגיל 71, 70, 71, הוא נפטר בגיל 72. ביום הזה, הוא היה בן 72, זכה, אבל הוא כתב בהקדמה לספר ככה. הוא אמר, אני מבקש, מתחנן, זה הלשון שלו, מתחנן. לא רק מתחנן, בעשר לשונות התפילה, תחינה, בקשה, תחנונים, דמעה, מה שניתן, שיפתחו את הספר הזה וילמדו. כי אין, הוא אומר, אין משהו שיהיה לעילוי נשמתי. כל אחד יש ילדים, עושים קדיש, עושים אזכרה. מה? אולי היה בארץ, לא? לא, היה בספר הזה, אפשר לקרוא? כן, כן, בטח. והוא אומר, אני מתחנן בעשר לשונות, רק שילמדו בספר הזה, שיעשו לי טובה, כך הוא אומר. אבל נו, טובה טובה, ומה מרוויחים? אני מוכן לעשות טובה, אבל מה אתה נותן לי? ואז הוא כותב שם, מי שילמד בספר הזה, יזכה לבנים, חיים ומזונות. עושר וכבוד סביב שולחנו, יזכה בעזרת השם לזיווגים, לזרע של קיימה, יזכה לשלום בית, לפרנסה טובה, ולראות נכדים, בנים ובני בנים סביב לשולחנו. זה הבטחה של הרב המחבר. אני חייב להסביר. לפני שנה, ביום הזה, זה היה יום חמישי, שנה שעברה, בדיוק ביום הזה היה יום חמישי, נפל לידי סיפור על איזה יהודי אחד שלא עלינו ולא עליכם, הרגיש לו כל כך טוב, עבר בדיקות, השם ישמור, התגלתה לו המחלה. והוא נכנס לפאניקה וזה, אבל הפרופסור שבדק אותו אמר לו, תראה, אני חושב שעלינו על זה מוקדם. אנחנו נעשה ניתוח ובעזרת השם תפסנו את זה בזמן. שבועיים לפני הניתוח, מתקשרת אליו המזכירה של הפרופסור, אומרת לו שהמנתח טס לחוץ לארץ, יש לו חופש, טס לחוץ לארץ, והוא הקדים את החופש בשבוע, מה שאומר שהוא לא יהיה בניתוח. הוא נכנס ללחץ, ואמר לו, לא נורא, יש כל מיני מנתחים, גם טובים, הוא אמר שכולם טובים. מה זה כולם טובים? יש כאלה סנדלרים. הוא נכנס ללחץ גדול מאוד. באותו לילה, אתם מבינים לבד, גם את המצב הבריאותי, וגם המנתח ברח לו, הוא היה במתח נפשי מאוד גדול. הוא נכנס לחנות ספרים
והמוכר ספרים ראה אותו וראה את הפנים שלו ככה מקורקמות. אז הוא אמר לו, אולי אני יכול לעזור לך, מה קרה? וזה סתם, כאילו חבר. אז הוא סיפר לו את המצב הבריאותי ואת מה שקרה עם המנתח, מה שהודיעו לו היום. אמר לו המוכר ספרים, תשמע, אני נמצא פה, רואה, כל ספרים, כולם צדיקים. אבל יש פה ספר אחד, שהוא ספר אחד, שהוא הבטיח שמי שילמד בספר שלו, יזכה לאריכות ימים, בנים ובני בנים, ויזכה לבריאות ולנחת. בוא, קח את הספר הזה, ואז הוציא לו זרע שמשון. ואמר לו, קח, תלמד. הזרע שמשון זה חידושים על פרשת השבוע, מה שאתם מקבלים בוואטסאפ. חידושים בפרשת השבוע. אז תלמד חידוש, לפעמים זה קצת קשה, כי יש לו לשון קצת, בכל אופן זה לפני 250 שנה, אבל שווה להשקיע. הוא לקח את זה בשתי ידיים, אז זה כמו איזה עוגן הצלה. התיישב, התחיל ללמוד בספר. עברו שבועיים, הגיע התור של הניתוח, הוא מגיע לבית חולים, עושים בדיקות, לא עלה אתכם בתהליך, אין לך שום דבר. מה, לא יכול להיות, אין לך כלום, לך הביתה, אין ניתוח. המנתח חוזר, מחזירים אותו לבדיקות חוזרות, עוד הפעם בודקים, נקי, הכל בסדר, לך הביתה. הוא חזר להוא של החנות ספרים, אמר לו, תשמע, זה עבד. זה עבד. ואז הם התלבטו ביניהם אם כן לפרסם, לא לפרסם, כי לפעמים שקורה לבן אדם נס, כן. דבר הסמוי מן העין השואה, אל תדבר. קרה, איך אומרים, תמשיך הלאה. אבל זהו, הלכו לשאול רב. כי מצד אחד אנשים צריכים ישועות. אז אם יפרסמו את הסיפור, אז יש בזה תועלת לציבור. אז נכון שזה סמוי מן העין ועדיף לשתוק, אבל מצד שני גם צריך לעזור לעם ישראל. הרב אמר לפרסם את הסיפור. פרסמו את הסיפור, מה קרה? אנשים הסתערו על החנויות, נגמרו הסיפור. אין להשיג, נגמר, חטפו, חטפו. ככה את הסיפור הזה קראתי שנה שעברה. אז מצד אחד מאוד שמחתי שיש איזה ספר כזה. מצד שני, אמרתי איפה אפשר להשיג אותו. נכון. ואז יש היום תוכנות של מחשב, שיש שם מאגרים של כל מיני ספרים. אז בדקתי אצלי בתוכנת מחשב, כתבתי זרע שמשון, קליק, עלה הספר, יש לי אותו. יש לי אותו במחשב. אבל אז הייתה לי הפתעה גדולה מאוד. שם היה כתוב שאומנם המהדורה אזלה כתוצאה מהסיפור שסיפרתי לכם, אבל שמע את זה איזה יהודי צדיק אחד, והחליט שהוא מדפיס את הספר מחדש, אבל הפעם יפה, לא איזה מהדורה שלפני 250 שנה. משהו ככה אותיות יפות, מהירות עיניים, וזה המהדורה שיש לי במחשב. אמרתי, אם זה ככה, בוא נלמד חידוש. אני פותח חידוש. כתוב בסוף החידוש, יום ו' באלול, יום הזכרתו של המחבר. אני מסתכל ביומן, ו' באלול. אמרתי לו, זה לא מקרה, שיפה לי סיפור, ובדיוק יש לי את הספר במחשב, ובדיוק אני לומד חידוש, בדיוק ביום, וזה ההילולה של המחבר. אמרתי, אם זה ככה, אולי זה סימן משמיים. ואז אמרתי שמדי יום חמישי, וזה מה שאתם מקבלים, שולחים לכם, מדי יום חמישי נגיד חידוש. 3-4 דקות, משהו קצר, קליט, שלפעמים יש אנשים קשה להם ללמוד בספר, וזה ירוץ, ואז ככה אפשר לזכות. היום, היום הזה, אנחנו סוגרים שנה של חידושים בספר, זה הזרע שמשון שמקבלים, זה הרעיון שמסתתר מאחורי זה. היום אנחנו סוגרים שנה לחידושים של הזרע שמשון, עשרות חידושים ועשרות ישועות. איך משיגים את הספר? שלא כדרך הטבע, אני מיד אגיד איך משיגים אותו. יש אפשרות דרך הרב אמיר ששולח את ההודעות, אז אפשר לפנות אליו, הוא יכול לשלוח את הספרים האלו, ואם אני אגיע פה פעם הבאה, אם מישהי תרצה, אז לא אכפת לי להביא את זה, כן? אבל לא, לא, בסדר, לתאם איתו, אני לא קשור לעניין הזה, אפשר... בעלת הבית יודעת, איך? במחשב איזה... לא, זה תוכנה, זה לא... זה תוכנת מחשב. התוכנה הזו היא מכילה עשרות אלפי ספרים. בר אילן לא מחזיק. אוצרות התורה. אוצרות התורה מחזיק, בר אילן לא מחזיק. אוצרות התורה? כן, אוצרות התורה. אז זה למעשה מה שקרה במהלך השנה החולפת. רק אנשים שהשתתפו בשיעור, מה שאני שמעתי. עשרות, אני לא מגזים אתכם, עשרות ישועות. רק סיפור מהשבת האחרונה. שבת האחרונה, אני מתפלל בדרך כלל בבית המדרש של הרב יגאל כהן, בגמר. אה, יגאל כהן. מכירים, כן. ואז אני מתפלל שם בנץ בבוקר. ומיד אחרי הנץ הייתה ברית. זה מקובל לשפן ברית בשבת, זה דברים שיהיה רק בשמחות. ניגש אליי אבי הבן,
הרב יגאל היה הסנדק. כן, היה שם, זה ברית מעניינת. בן זכר. כן, אמן. בקיצור, אז הרב יגאל היה הסנדק, ניגש אליי אביה, ונשתה, התפללתי במניין, בלי קשר. הוא ניגש אליי, אומר לי, תשמע. הוא יהודי בשנות ה-40, 45 לחייו. הוא אומר, הילד הזה, זה הילד הראשון שלי. הבן הראשון שנולד. הוא אומר, אנחנו זוג קצת מבוגר, התחתנו מאוחר, חוזרים בתשובה, התחתנו קצת מאוחר. הוא אומר, ואנחנו שנים, שנים, שנים מתפללים שיהיה לנו זרע של קיים. הוא אומר, שמענו על הסגולה של הזרע שמשון. התחלנו ללמוד את זה, אני ואשתי כל שבת. שנה וחצי נולד לנו בן ראשון בשבת, ברית בשבת. הוא אומר, הילד הזה זה ילד של הזרע שמשון. ועוד הרבה מקרים, אני לא אעלה אתכם, לפעמים אני מספר בחידושים, אני מביא איזה ככה מקרה מהפרשה, ממה שהיה השבוע. אבל אנשים ראו זו סגולה בדוקה ומנוסה. ממש כפשוטו, סגולה בדוקה ומנוסה. אז מי שיכולה כמובן לקבל את ההודעה ולהשתתף בחידוש הזה, לשמוע אותו, זה גם דבר מועיל. מי שיכולה ללמוד, או בבית יכולים ללמוד בספר, בכלל זה דבר גדול מאוד. אבל היום הזה בוודאי שיש בזה מעלה, שהיא מעלה מאוד גדולה, זה יום ההילולה שלו. מה? אין בעיה, לא, זה חידוש מפרשת שבוע. בעזרת השם, בסוף השיעור הזה, אני אגיד חידוש מהזרע שמשון, וזה יהיה להצלחת כל המשתתפות כולם. ויהיה גם היום של ההילולה, כל אחת תבקש בקשה אישית בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח את כל הישועות למה שצריכים בזכותו של המחבים. אז אני בסוף השיעור אגיד כאן חידוש קטן מהספר זרע שמשון לתועלת כולם. טוב, אנחנו נמצאים בפתיחתו של חודש אלול, ואת החידוש הזה, כמובן את השיעור הזה, אנחנו רוצים להקדיש אותו להצלחת בעלת הבית, שפותחת את הבית ככה בצורה כל כך יפה. מגיע, מגיע. זה לא פשוט, זה לא פשוט. אני אגיד גם למה זה לא פשוט. לעשות שיעור חד פעמי זה יפה. זה גם לא קל, אבל זה יפה. ההתמדה והקביעות זה מה שעושה את זה כדבר מיוחד. וההתמדה והקביעות לא מגיעים על חשבון האיכות. כל פעם יש פה בר בכניסה, סעודה, אנשים לא אוכלים ארוחת צהריים בין לבוא לאכול. אנחנו מחכים לארוחה. ממש ככה, מחכים, מחכים. אז הדבר הזה, אין ספק שזכותה, זכותו של המחבר, תעמוד לבעלת הבית, לבעל הבית, להצלחה, שיהיה פה רק שפע וברכה. וכמובן, אם כולם, כל אחת מהמשתתפות. אז בואו נתחיל. זה אחד הדברים המעניינים, זה חודש אלול. אנחנו נמצאים בחודש אלול. חודש אלול זה, למעשה חודש בדרך כלל זה 30 ימים, אבל חודש אלול זה חודש מיוחד, הוא 40 יום. מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים. 40 ימים. זה לא סתם. אני תכף אסביר מה המשמעות של המספר 40. הסמל של המזל של חודש אלול, מה המזל של חודש אלול? מזל בתולה, גם על זה אנחנו נדבר מה המשמעות של המזל הזה. ואולי, אולי, אולי, אם יספיק הזמן, נדבר גם על השבט. אתם יודעים שלכל חודש יש שבט. מיוחד, שבט ראובן, שמעון, לוי, יהודה. השבט של חודש אלול זה שבט גד. וננסה לברר גם כן מה הוא קשור לעניין, ואיך זה נוגע לענייננו. אבל לפני כן אני רוצה לפתוח בסיפור. לפני משהו כמו למעלה מ-40 שנה, שפרצה מלחמת יום הכיפורים. אז באזור הקרבות בסיני, זה היה אזור מאוד קשה, המון המון חיילים נהרגו רק בשביל האומדן, איבדו בתחילת המלחמה למעלה מ-2,700 חיילים בשלושת השבועות הראשונות של המלחמה. זה, מתוכם היו 900 אגונות, זאת אומרת שלא ידעו מה קרה לבעלים שלהם. הרב עובדיה בזמנו ישב אחרי המלחמה במשך כמעט חצי שנה. הוא והרב הראשי לצה"ל, האלוף גד נבון, ישו זיכרונו לברכה, אני חושב שהוא נפטר, הם שניהם ישבו ביחד וקיבלו עדויות מחיילים בשטח, מה קרה שם. והרב עובדיה לא הפסיק לבכות, הוא שמע רק כדי להתיר עגונות שיכולו להתחתן, כי לא ידעו מה קרה עם הבעלים. והוא קיבל את העדויות, והשם ישמור, זה היה מסמר שיער, אנשים שם צעירים נהרגו במיטות משונות. והרב עובדיה לא הפסיק לבכות. והוא כתב שבמשך החודשים האלו הוא לא ישן בלילות, כי היה צריך כמה שיותר קרוב לזמן האירוע, זה נגד השעון אתה רץ. והוא קיבל עדויות, ולתחקר, וזה אחריות,
שאם פתאום אתה התרת אישה ואמרת לה שהיא מותרת ופתאום בעלה נפל בשבי והופיע, בלגן שלם. אז זה צריך גם מצד אחד לעבוד נגד השעון, מצד שני לקחת אחריות וכאב לו הלב, הוא לא הפסיק לבכות, ככה הוא כותב, ובסיומה של, של גביית העדויות הוא התיר 900 עגונות שיוכלו לפתוח ולהקים בתים חדשים בעם ישראל, והוא לא עשה טעות אחת מ-900 העגונות. אני לא חושב שהיה רב אחד בעולם שהתיר כל כך הרבה עגונות כל החיים שלו. הרב עובדיה התיר 900 עגונות, אבל מה שכן, הוא סיים את להתיר את כולם, כתב את הפסק דין, ומאז הוא מרכיב, הרכיב משקפיים שחורות, היה לו כאלה משקפיים מקיאות, זה היה, הוא נפגע מהראייה. כי הוא בכה כל כך הרבה, שפשוט פגע לו במאור העיניים, הוא כמעט התעבר. ואז הוא נסע לצפת 3 ימים ביחד עם אשתו, וישבו על הקבר של השולחן ערוך של הבית יוסף בבית העלמין העתיק בצפת. הוא ישב 3 ימים מהבוקר עד הערב ובכה על הקבר של הרב, ואמר לו שהוא מתחנן לראות בעיניים, כי בסך הכל הוא יושב וכותב הלכות ופסקי דינים, ואם הוא יהיה עיוור הוא לא יוכל. ואז קרה לו נס, והוא יצא בזול, כמו שאומרים, רק עם משקפי שמש לכל החיים. המשקפי שמש השחורות הללו, זה מהעגונות שהוא התיר במלחמת יום הכיפורים. אחד, סתם היסטוריה שתדעו, זה היה כל כך כואב, לפעמים היו כאלה בתקשורת שצחקו עליו, המשקפיים שלו, וכל הזמן מרכיב משקפי שמש, והוא עשה את זה בשביל החיילים של עם ישראל, כדי שיוכלו נשים להקים בתים. פשוט אנשים לא ידעו היסטוריה, וסתם ראו אותו ולעגו לו, בלי לדעת כמה הוא הקריב מהחיים שלו בשביל העניין הזה. בכל מצב, היה רב גדול בירושלים. קראו לו הרב שלמה וולבה, גם הוא זיכרונו לברכה. זה דור שהיה ואיננו כבר. מהצבא התקשרו אליו, אמרו לו שרוצים שהוא ייתן הרצאה לחיילים בסיני. כי המצב ירוד ואנשים בלי מצב רוח ורצו קצת אמונה כדי שאנשים טיפה יתחזקו חיילים. אז הרב היה גר בירושלים, ולהגיע עד לסיני זה חתיכת נסיעה. אז אמרו לו שייסע לשדה דוב לתל אביב. ומשם בטיסה לקחו אותו עד לבסיס בסיני, ואמרו לו שייתן את ההרצאה, בינתיים פורקים ציוד, מעמיסים ציוד, עד שהוא יסיים את ההרצאה, וקצת שאלות ותשובות עם החיילים, הוא יכול, כבר המטוס יחזיר אותו לתל אביב. הרב מספר. לימים הוא כתב ספר שנקרא בין ששת לעשור. בין ששת הימים לעשור זה יום הכיפורים שהיה בעשירי בתשרי. אז הוא כתב את כל השיחות שהיה לו בתקופות האלו, זו הייתה תקופה לא פשוטה בכלל. ואז הוא כותב שהם היו בטיסה, אז בהתחלה אתם מטוסים טסים כמו שאתם רואים אותם פה בשמיים. אבל ברגע שהתקרבו לאזור הקרבות בסיני, הטייס הנמיכתוס, וזה נקרא בשפה מבצעית טיסת גחון. זאת אומרת, ממש הטייס טס 2-3 מטר מעל הדיונות. מה שאומר, שהוא עושה טעות אחת הכי קטנה, המטוס מתרסק. הרב נכנס ללחץ, הוא ניגש לטייס, אמר לו, תראה, אתה טסת נורמלי שהתחלנו את הטיסה, פתאום תראה איך אתה טס, כמו בלונה פארק. עכשיו, טייס מבצעי רגיל בסוגים כאלו של טיסות, אבל אזרח שעולה על כזה מטוס, מחזיק את הלב בידיים. אז הטייס אמר לו, בלי להעתיק עיניים מהמכשירים ומההגה, אמר לו, כבוד הרב, כשהיינו בארץ, אז אני טס נורמלי, כמו שטסים בארץ. אבל פה אנחנו נכנסים לאזור של קרבות. אם אני ארים את המטוס גבוה, אז נאמנם נכון, לא נתרסק על הדיונות. אבל אז אנחנו נכנסים לסיכון אחר, שיזהו אותנו עם המקם המצרי, ואז ינסו ליירט את המטוס, או לשלוח טילים. יכול להיות שאני אתחמק. אבל בשביל מה להיכנס לכזה סיכון? אני מעדיף לרדת מתחת למקם, שלא רואים אותי, ואומנם הטיסה קצת מפחידה, אבל היא יותר בטוחה, כי אני מחזיק בהגה, ופחות או יותר עוקב אחרי הדברים. אז לכן, כבוד הרב, הטיסה הזו היא נמוכה, אבל הטיסה הזו יש לה סיכוי יותר גבוה להגיע אל היעד. טיסה גבוהה יותר, יכול להיות שנגיע, יכול להיות שלא. אני מעדיף נמוך. הרב חזר למקום, ותדעו לכם שאחד מהדברים של יהודי, ודיברנו על זה כמה פעמים, אין מקרה בעולם. מה זאת אומרת אין מקרה? אם נתקלת באיזה משהו, פתאום פגשת מישהי שהרבה זמן לא פגשת אותה. או אני יודע מה, שמעת איזה סיפור שפתאום התגלגל לאוזנייך, שמעת את הסיפור המיוחד הזה. אין מקרה. אין מקרה. בורא עולם מראש מתכנן שאת תלכי, ומראש הוא מתכנן שהגברת ההיא תגיע, ואתם תיפגשו. לנו זה נראה כמקרה. יאללה, בדיוק.
אבל באמת משמיים זה לא מקרה. אלא הקדוש ברוך הוא תזמן, כיוון שיש פה מסר. עכשיו השאלה, שבי ותחשבי, מה המסר שבורא העולם מסר לך? מי שחי בעולם הזה במקרה, שאומר, תראה, פגשתי, הלכתי, באתי, שידע, שתדע האישה הזו, שהיא פשוט מאוד מנתקת את המקרים שבורא העולם שולח לה, מנתקת את זה מן השמיים. הדבר הזה נועד לחזק אותנו, כל מקרה, כל דבר, גם אם חס וחלילה שומעים על אסון, צריך לדעת שאם הסיפור הזה הגיע לאוזניים שלנו, אנחנו צריכים להתחזק. למה? כי יש הרבה אסונות שלא שמענו. מה? לא שמעת? לא, לא שמעתי. אז למה זה הוא כן שמע ואני לא שמעתי? התשובה היא, לא הוא יש מסר, לך אין מסר. ולכן אם בן אדם נתקל באיזה מקרה, הוא צריך לדעת שיש מסר משמיים. התיישב הרב על הכיסא, אמר, מה המסר? מה המסר? אלוקים שלח לי פה סיפור, מה המסר? אמר להם הרב, חשב וחשב, אחרי זה הוא כתב את זה בספר, הוא אמר, המסר הוא כזה. לפעמים בן אדם יש לו יעד, הוא רוצה להגיע, יש לו טיסה, הוא רוצה להגיע ליעד מסוים. לנו יש יעד, רוצים להגיע ליום הכיפורים, לזכות לשנה טובה, להמשיך הלאה. להגיע ליעד יש שתי אפשרויות. כדי להגיע ליעד צריך לעשות שינוי. יש אנשים שמשתנים בבת אחת. מהיום הוא הכי צדיק, הוא זה, הוא לא מדבר לשון הרע, הוא לא כועס, הוא לא מתעצבן, הוא נותן צדקות. כמה זמן זה מחזיק מעמד? חמש דקות. חמש דקות, לא יותר מזה, לא תופס. אבל הוא אומר, מהטייס הזה אני למדתי איך משתנים בחיים. תטוס נמוך, אבל תטוס קבוע. כך משהו קטן. מצווה. מצווה קטנה. דיברנו על המצוות הקטנות האלו כמה פעמים. לקחת מצווה קטנה. זו המצווה שלך. ועם המצווה הזו, לרוץ עם זה קדימה. זה משהו אחד, קטן, עקבי. כי כל הרעיון שאנשים משתנים, זה רק מעקביות. אתם תשימו לב, מי שעושה משהו כזה חד פעמי, זה עושה אולי רעש וצלצולים, אבל זה לא שינוי. שינוי אמיתי מגיע מדבר עקבי, אחד ועוד אחד, כמו שרבי עקיבא אמר, טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה, בסוף עשו אחור בסלע. אותו דבר גם בלב. אם אנחנו עקביים, לוקחים מצווה, מצווה ועוד פעם את אותה מצווה ועוד פעם את אותה מצווה, פה מתחיל השינוי. וזוהי הסיבה שהחודש הזה, חודש אלול, זה החודש שמורכב מ-40 ימים. למה 40 ימים? אז בואו אני אסביר לכם פה, זה דבר חשוב, זה דבר שנוגע לא רק לחודש אלול, אלא נוגע לכל התורה כולה. כמה זמן משה רבנו היה בשמיים עד שהוא קיבל את התורה? 40 ימים. יפה. המבול. כמה זמן המבול היה? גם המבול היה 40 יום מים על הארץ. התינוק, מאיזה יום נכנסת בתינוק נשמה? יום ה-40 יום ליצירה, רק אז הוא הופך להיות בן אדם. היום אגב, עשו מחקר, יש מכון בריטי מלכותי לאמבריולוגיה. אמבריולוגיה זה כל מה שקשור לתורת העובר. והם בדקו, היום ניתן לבדוק חיים של בן אדם לפי פעילות מוחית. זאת אומרת, הם מחברים לאדם כמו אלקטרודות, והראש שלנו מייצר כל הזמן פעילות חשמלית. אז הם בדקו, טוב, בן אדם מבוגר, מייצר קבוע. אבל מה הנקודה הראשונה ששם מתחילה הפעילות החשמלית של המוח? עד 120, עד 120, אבל מתי מתחילה המספר הראשון? והתברר להם שהחל מיום ה-40, טיק, מתחילה פעילות חשמלית במוח. זה היום שבדיוק נכנסת הנשמה על פי תורת ישראל. לא להאמין, היום מחקרים שמגלים את הדבר. לכן, העובר נקרא בשם ולד. וו, למד דלד, בגימטריה זה 40. וו, למד דלד. לכן אם, נקראת אם, למה קוראים לאמא אמא? אם בגימטריה זה 41, א' מ', כי ביום ה-41 יש לה משהו אמיתי כבר. לכן היא נקראת אם. לכן חלב, ח' למד ב', זה גם 40. כיוון שהתינוק, הוולד שנוצר ביום ה-40, ניזון מחלב, זה לא מקרה. אגב, זו הסיבה שבחג השבועות אוכלים מאכלי חלב. כי כמה זמן משה רבנו היה בשמיים? ואז הוריד את התורה, והתורה נקראת דבש וחלב תחת לשונך. תדעו לכם, ביהדות אין כזה דבר. כל דבר יש לו סיבה. עכשיו, מה באמת הרעיון? למה משה רבנו היה בשמיים 40 ימים? אתם יודעים למה? אז יש כאלה חושבים, תשמע, להכין את התורה, זה לוקח זמן. זה לא נכון. הקדוש ברוך הוא ברגע מכין לו את התורה. מה הוא תקע אותו 40 ימים בשמיים? אז תשמעו טוב.
תשמעו טוב. כתוב בספרי המקובלים. באדם יש ארבעה יסודות. אפר, מים, אש ורוח. אפר זה הבשר. אפר היית ונפרת שוב. מים זה אדם שזורם בגוף. רוח זה הדיבור שאדם מדבר. אש זה הנשימה. זה לשרוף חמצן, להוציא את הפחמן, כמו סוג של בערה, כוח של בערה. באדם יש ארבעה יסודות. כל יסוד לקח 10 ימים למשה רבנו לקדש אותו ולהפוך אותו להיות רוחני. אז יש באדם 4 יסודות, כל יסוד לקח לו 10 ימים, סך הכל 40 יום. ביום ה-40 הוא מקבל את התורה. למה? אז כתוב בספרי המקובלים, כאילו נולד מחדש. כמו שהתינוק צריך 40 ימים ואז הוא מקבל נשמה, משה רבנו צריך 40 יום ואז הוא קיבל את התורה. ולכן תבינו למה המבול היה 40 ימים. הקדוש ברוך הוא אומר, האנושות חטאה, טוב, אי אפשר להמשיך ככה. אומר בורא עולם, אני מכסה את כל העולם במים. כמו שהיה בששת ימי בראשית, שכל העולם היה מכוסה במים. ואז כתוב ביום השלישי, ייקבו, מקווה. יקבו המים אל מקום אחד ותראה היבשה. אמר האלוקים, אני הולך עכשיו כאילו שהעולם יוולד מחדש, מתאר אותו, ועוטף את כל העולם במים. כמה זמן? 40 ימים. גם התינוק בתוך הבטן עטוף במים, ולאחר מכן הוא יוצא תינוק חדש. אחרי 40 יום האנושות כביכול נולדה מחדש, ואז נראו ראשי הערים לאט לאט עד שהמבול נגמר. לכן המבול היה 40 ימים, לכן משה רבנו יושב 40 יום בשמיים, לכן תינוק נמצא 40 יום במימו, לכן בן אדם שהוא תמה, איך הוא נהיה טהור? הולך למקווה וטובל, טובל במקווה הוא טהור. זה לא קשור להיגיינה, סתם במאמר המוסגר, יש כאלה אנשים חושבים מה קרה, אני יכול להתקלח עם שמפו, אני יותר נקי. התשובה היא, נקי כן, אבל לא טהור. טהור זה משהו ששייך למקווה. למה? במקווה יש 40 שיער. גם פה חוזר המספר 40. למה יש במקווה 40 שיער? זה בערך 333 ליטר, בהמרה למספרים. למה יש 40 שיער? שבן אדם תמה, הוא נכנס ל-40, כמו שהתינוק ב-40 יום, כביכול אני רוצה להיוולד מחדש. אני נכנס כל כולי בתוך המים, זה צריך להיות מים או מי גשמים או מי מעיין. מים שלא נגע בהם יד אדם. אם נוגע בזה יד אדם זה לא שווה. צריך שזה יהיה מים בראשיתיים. מים של בראשית. מתכסים במים עד למעלה ואז יוצאים החוצה. כמו שהקדוש ברוך הוא גילה את היבשה והוציא אותה מתוך המים. ואז זה טהרה. קורה משהו רוחני. זה לא דבר גשמי. מבחינה גשמית, היגיינה אפשר להשיג במקומות אחרים. פה קורה משהו רוחני, כביכול בן אדם נולד מחדש. לכן גר, גוי, שרוצה להתגייר, אז הוא צריך לטבול במקווה. זה הגרות שלו. למה? כי עכשיו הוא מקבל נשמה חדשה. לכן יהודי, אם הוא נהיה תמה, הוא טובל במקווה והופך להיות טהור. לכן כלי חדש שקונים מגוי, מטבילים אותו במה? במקווה. למה? מגיירים אותו. כתוב, זה כמו גירות, הוא כביכול תמה, הוא היה אצל גוי, למרות שזה חדש. זה לא קשור ללכלוך, זה קשור לרוחניות. אני רוצה שהוא יהיה כלי טהור, לוקח את הכלי, מטביל אותו, מה? למה לא בכל חומר שגוי עושה? מה שבורא עולם קבע. מה שבורא עולם ידע, מה להגדיר את מה? אתה מטביל את הכלי בתוך המקווה, אתה מוציא אותו, הכלי הזה טהור. סליחה, אבל סולטם זה לא מגוי, זה שלא. לא, מה של יהודי, אם זה, אם אדם קונה חברה של יהודים, אין בעיה. אני דבר על הכך, קנה איזה מיסים, מגיעים סירים. צריך להטביל את זה, צריך להטביל את זה. אם זה היה של גוי, הבעלים היה גוי, והוא עכשיו מוכר סירים, מפעל לייצור סירים, צריך להטביל את הסיר. למה? כי במקווה של 40 שיער. שוב פעם, הרעיון פה של המספר 40 זה לידה מחודשת. חודש אלול, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, כמה ימים יש? למה 40? רוצים שניוולד מחדש. בורא עולם אומר, עזוב, מה שהשנה שעברה היה, עכשיו אני רוצה בן אדם חדש. תראו דבר מדהים. יש לנו במקווה 40 שיער, שפורטים את זה, זה 960 לוג. לוג זה מידת מים קטנה. 960 לוג. תיקחו את חודש אלול. יש פה מזגן. את המזגן פה, כן. בחודש אלול, בחודש אלול יש 40 ימים, כל יום זה 24 שעות, נכון?
24 כפול 40, תעשו מהר במחשבון, 960 שעות. השעה הראשונה בראש חודש אלול, השעה ה-960 זה נעילה. נעילה של יום הכיפורים, זה השעה ה-960. ואז בנעילה חותמים לנו שנה שלמה, כאילו אנחנו יוצאים מהמים של המקווה, בן אדם חדש. לכן, 40 ימים הללו זה 960 שעות, והשעה הכי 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 גבוהה של 40 יום זה שעת הנעילה. אבל כמובן, מי שנזכר רק בנעילה זה יפה. יש כאלה מגיעים רק בנעילה. היה פעם איזה בית הכנסת אחד, שהגבאי דפק באחרי נעילה, אמר, רבותיי, שנה הבאה תפילה של יום כיפור בשעה 7 בבוקר. אמרו לו, את שנה הבאה. אמר, יש פה חבר'ה מגיעים פעם בשנה, איך ידעו מתי לבוא שנה הבאה? צריך להגיד להם. זה למעשה, זה טוב. אני לא אומר, יש כאלה באמת מגיעים רק לנעילה של יום כיפור, וגם אז מתעוררים, דבר חשוב. אבל צריך לדעת שזה דורש הכנה. ההכנה מתחילה מהיום, 40 ימים. איך עושים את ההכנה? ההכנה מגיעה על ידי דברים קטנים, כמו שפתחנו. אם אני רוצה להיות, באמת לעשות שינוי אמיתי, לבוא לבורא עולם להגיד לו, תראה, אני אולי לא צדיק כזה גדול, אבל תראה, אני עושה משהו. התקדמתי, עשיתי איזה צעד. זה הזמן לקחת מצווה. מצווה אחת קטנה שאת יכולה להגיד, זו המצווה שלי. המצווה הזו, אני יודעת שאני עבדתי עליה 40 ימים. אנחנו ממש בהתחלה, ו' באלול. יש לנו כמעט 40 יום עד יום הכיפורים. זה הזמן לקחת, אם נצא מפה בעזרת השם עם מצווה קטנה, דעו לכם, אפשר להגיד את זה כמעט בוודאות, אלא אם כן יש איזה גזרות שמיים שאי אפשר לדעת, אבל בעיקרון, אתם נחתמתם לחיים טובים ולשלום. ממש ככה, וזה לא גורל שמיים. זה בורא עולם אומר, אם מלך חפץ בחיים, כתוב שבורא עולם רוצה לתת חיים. יש כאלה חושבים שביום כיפור אלוקים מחפש את מי לקחת. וואלה, התפספסתי. בדיוק להפך. בורא עולם ביום כיפור אומר, כמה נעביר יותר, מלך חפץ בחיים. רוצה לתת חיים. אלא אם כן, בן אדם נתקע. הוא אומר לו, לא רוצה. למה? לא משתנה. אתה לא משתנה, אתה כבר מכניס את עצמך לפינה. אבל אם בן אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, תראה, אני לא כזה צדיק, אבל תראה, יש פה משהו. עבדתי, לקחתי על עצמי, לקחתי מצווה, ותיקחו מצווה אחת. לא מבקש יותר ממצווה אחת, אבל עקבית. זו המצווה שלך. התהפך העולם פעמיים, המצווה הזו, זוהי המצווה שלך. איך ניתן לקחת מצווה קטנה? אז אני אתן פה למשל דוגמה לכמה מצוות, דיברנו על זה כבר, אבל אני בכוונה מחזק את העניין. מצווה אחת, ברכות. ברכות, אין לכם מושג, ברכה זה שפע. הברכות שלי. ברכות הנהנים, ברכות השחר. ברכות השחר, קמים בבוקר, קמת בבוקר, יש 22 ברכות. פוקח עברים, מלביש ערומים, רוקה ארץ על המים. אתם יודעים איזה ברכה זו רוקה ארץ על המים? שאנחנו יכולים לשים את הרגל על הרצפה. עכשיו, לפני כמה שבועות, גברת פה מאשדוד, לא רחוק מכאן, נסעה עם המשפחה שלה לטיול ג'יפים בצפת, התהפך הג'יפ, זה התפרסם. התהפך הג'יפ, ברוך השם, אף אחד לא נהרג. רק פינו את כולם, חלק עם מסוק לבית חולים רמב״ם, עם שברים בכל הגוף. הגברת שמה נשבר לה, לא יודע, הגן, הרגליים, איזה משהו בחלק התחתון, אסור לה עכשיו לדרוך על הרגל, במשך חודשיים. אין רוקה ארץ על המים, אין להניח רגל על הרצפה, היא שוכבת על המיטה. מישהו יהודי אחד שבא לבקר אותה, היא אמרה לו, שבוע אחרי התאונה, היא אומרת לו, אני כבר מגרדת את התיק. אתה יודע מה זה לשכב שבוע, לא לקום מהמיטה? אתה כבר לא יודע מה לעשות עם עצמך. ברוך השם, אנחנו על הבוקר קמים, מורידים רגליים, שמים בנה, לבית מתחילים את היום. לא תגיד תודה. מה צריך לפרק בן אדם כדי שהוא ידע להעריך מה זה לשים רגליים על הרצפה? רוקה ארץ על המים. 22 ברכות, זה יהיה הברכות שלך. ברכות של תודה רבה לבורא עולם. ברכות השחר. זה לוקח כמה זמן על השעון? מקסימום בין 3-5 דקות. מקסימום. אבל המצווה הזו, ברגע שתקבלי אותה, תראי שיהיה לך ניסיונות. כי ברגע שיש קבלה, יש ניסיונות. זו המצווה שלך. דוגמה נוספת למצווה מאוד גדולה, גם ברכות. ברכות הנהנים. לוקחים דבר, רוצים לאכול, לא אוכלים בלי ברכה. בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, המוציא לחם מן הארץ, מה שאני מכניס לפה מבקש רשות מהקדוש ברוך הוא. העולם, שהכל נהיה בדברו, העולם לא שלי.
בורא עולם שם אותי פה באדמה שלו, השמיים שמיים להשם, והארץ נתן לבני האדם. מתי הוא נתן? שתבקש רשות. אתה אורח שלי, המקרר פתוח. אבל אני אומר לך שהמקרר פתוח. אם יבוא אורח, יפתח את המקרר, יגיד, מה יש פה לאכול? אתה מגלגל אותו מהר החוצה מהבית. מה זה? אין לך טיפה נימוס? אבל אם הבעל הבית אומר לו, אני מסכים, תרגיש בנוח. המקרר פה, פתח, מה שאתה רוצה תיקח. עכשיו אם הוא ניגש ולוקח, הוא לוקח עם רשות. אומר בורא עולם, אתה יושב בעולם שלי, מי מצמיח פירות? אתה שם את הגרעין, זה נהיה רקוב. מי יוציא מהריקבון הזה עץ? אני. מי יוציא מהריקבון הזה חיטה? אני. אומר בורא עולם, אין לי בעיה, תהנה, זה בשבילך. בקש רשות. כשאנחנו מברכים זה בקשת רשות. מה מרוויחים? אומר הקדוש ברוך הוא, ברכה. ברכה זה שפע. ברגע שבן אדם פותח בברכות, הוא פותח לעצמו שפע. זה שפע של בריאות, זה שפע של פרנסה. כל השפע נפתח, אבל זה גם קבלה. בן אדם בא ואומר, ריבונו של עולם, הנה תראה, פעלתי, עשיתי, אני לא סתם בא שנה חדשה באוויר, אני מגיע עם עבודה. אולי לא תיקנתי את הכל, אבל ודאי ובוודאי שעשיתי תיקון מסוים. אני אתן עוד דוגמה. הדלקת נרות, לכבוד שבת. זה מצווה של פעם בשבוע, אבל היא גם מצווה מאוד חשובה. פעם בשבוע להקדים מתי הדלקת נרות, לדוגמה בשעה 7, את מדליקה נרות 10 דקות לפניך. מבחינתך השבת נכנסה. גם אם בעלך עוד לא התארגן והילדים עוד לא סיימו, את מותר לך לצאת לחופש 10 דקות לפני כולם. מגיע לך. ואת מקבלת על עצמך את השבת. את מביאה קדושה. הבית השבת זה קדושה. מביאים את הקדושה הביתה 10 דקות לפני הזמן. זה פותח שפע. יש כאלה מדליקים 10 דקות אחרי הזמן. תמיד על הקסקס. זה בעיה רצינית מאוד. אנחנו מקדימים בכמה דקות. כתוב, תסתכלי בלוח שלה, מתי כתוב 7? את מבחינתך כתוב 10:50, 6:50. כל הארגונים נגמרים 10 דקות לפניכם. הכנסת את השבת, מביאה רוגע, ובלי להתעצבן על אף אחד. אלה שלא הספיקו, לא הספיקו. את מבחינתך הכנסת את השבת. זה מביא שפע וברכה הביתה. ברכות השחר, ברכות הנהנים, 10 דקות לפניכם. את העניין של קבלת שבת. ועוד, מי שיש לה עוד איזה שאלות, ככה, מה לקבל, אני מאמין שיש פה במושב רבנית. יש אפשרות להתייעץ עם רבנית שמכירה אתכם, את הבית, את ה... אני לא מכיר באופן אישי, אבל באופן כללי, מישהי שמכירה קצת יותר באופן פרטי, ותגידי לה איזה מצווה אני אקבל על עצמי לחודש הזה. המצווה הזו, זוהי המצווה שלך. את מגיעה עם זה לראש השנה, שמה על השולחן, אומרת ריבונו של עולם, תראה יש התקדמות. לא דיבורים, יש מעשים, יש מעשים. דבר כזה זה קטן, אולי זה לא הכל, אולי צריך להשתנות עוד בחיים. נכון, משתנים לאט לאט. אני לוקח 40 יום, 40 ימים עקביים, זה הרעיון, עקביות. שם המשחק עקביות. לכן לוקחים 40 ימים, ואז כשמגיע שעת הנעילה, יש פה כבר בן אדם חדש. זה לא הבן אדם שהיה בתחילת חודש אלול, זה בן אדם חדש. אז הבנו מה זה חודש אלול. הבנו למה זה 40 ימים. הבנו שאנחנו צריכים להיוולד מחדש לשנה חדשה, להגיע אנשים חדשים. גם הבנו איך זה, מה בורא עולם מבקש מאיתנו להיות חדשים, כמו שהרב אמר, המטוס טס נמוך, אבל הוא קבוע. אז גם אנחנו לוקחים מצווה קטנה, אבל המצווה הזו היא מצווה קבועה. זה הרעיון. טוב, אני רוצה לעבור ברשותכם למזל בתולה. איך נפל מזל בתולה דווקא על חודש אלול? רבותיי, זה לא במקרה. זאת אומרת, אם בורא עולם מכל המזלות של השנה החליט שדווקא המזל הזה יהיה לחודש אלול, כנראה שבמזל הזה זה קשור לחודש אלול. אם לא היה קשור, זה היה נופל בתשרי או באב. מה זה מזל בתולה? אז תראו, קטע מאוד מעניין. בסוף פרשת בראשית, אני לא יודע אם הזכרנו את זה פה, אני כמעט בטוח שלא לא ציינתי את זה כאן. בסוף פרשת בראשית עם המלאכים. עם המלאכים, דיברנו על זה? אז בסדר, אני אחזור בקצרה. אני לא ארחיב, אני אחזור בקצרה. בסוף פרשת בראשית מסוכר על מלאכים שחטאו עם בנות האדם. זה מאוד קשה להבין את זה. מלאך הוא לא בעל בחירה ולא זה. אני לא אכנס כרגע, מי שתרצה תסתכל, יש הרצאה
בערוץ הידברות, נקראת בשם חטאי המלאכים. ככה קוראים להרצאה הזו, וזה בהרחבה רבה. אבל בשורה התחתונה, היו מלאכים, שני מלאכים, שירדו מהשמיים וחטאו עם בנות האדם, זה כתוב שחור על גבי לבן בתורה. מה ההבנה בזה? זה דורש שיעור בפני עצמו, אני לא אכנס. אבל מה כתוב? המילים, האותיות, זה מה שכתוב. ושם כתוב שבא, שהם הגיעו לאיזו נערה אחת. נערה. השם של הנערה קראו לה בשם טובת. וזה רמוז בתורה. ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה. טובות כותבים ת' ו' ב' ו' ת'. בתורה זה לא כתוב ככה. ת' ב' ת'. כמו טובת. אז כתוב שהייתה, רמזו פה על נערה שקראו לה טובת. ובאו המלאכים הללו, ואמרו שהם רוצים לחטוא איתה. והיא לא רצתה, אבל לא היה סיכוי, כי הם הרבה יותר עוצמתיים. ואז היא אמרה להם דבר מאוד מעניין. היא אמרה, לכל מלאך, אתם יודעים, יש לו שש כנפיים. כתוב שש כנפיים, שש כנפיים לאחד. בשתיים יחסה פניו, בשתיים יחסה רגליו, ובשתיים יעופף. כך כתוב. עכשיו, זה לא כנפיים כמו שהנוצרים מציירים את המלאכים עם הכנפיים. זה לא ציפור. הכנפיים, הכוונה היא כוח רוחני, שזה נקרא כוח העילוי. איך מטוס מתרומם? הכנף עוזר לו להתעלות. איך מלאך עולה לשמיים? יש לו כוח רוחני שמעלה אותו. המלאכים האלה ירדו. אמרה להם אותה נערה, אם ירדתם, אתם צריכים את הכוח לעלות? לא, ירדנו, לא רוצים לעלות. אמרה להם, אכפת לכם לתת לי את הכוח שלכם. אם אתה לא צריך, אכפת לך לתת לי אותו. כתוב גם באיזה מקום שביקשה שלמדו את השם המפורש. והם נתנו לה את הכוח של העילוי, את כוח הכנפיים שלהם, שלא צריכים, כי הם ירדו. הם נתנו לה את הכוח הזה. מה היא עשתה באותו רגע? פרחה. הגיעה עד כיסא הכבוד. אחזה בכיסא הכבוד ואמרה, ריבונו של עולם, אני מתחננת, אני לא רוצה לחתום, לא רוצה לעבור עבירה. והם מלאכים, ואני בשר ודם, ואין כל כך יחסי כוחות, תעזור לי. והקדוש ברוך הוא לקח וקיבל את תפילתה, וקבע אותה בגלגל המזלות. וזה מזל בתולה המפורסם, זה אותו מזל. ככה כתוב. מה זאת אומרת? למה הוא קבע אותה בגלגל המזלות? המזל הזה נוצר משני מרכיבים. מהרצון להתעלות, ומהרצון להתמיד ולהיות דבק במטרה. היה לה ערכים, היה לה משהו שחשוב לה, היא נלחמה על מה שחשוב. ובורא עולם לקח את הכוח הזה, הכוח להתעלות, וקבע אותו במזל בתולה. מזל בתולה זה כוח שנותן לאדם להתעלות ולהגיע לקדוש ברוך הוא. אומר בורא עולם, איפה אני אשים את המזל הזה במהלך השנה? בחודש שבט, אדר, ניסן? לא. אומר בורא עולם, את המזל הזה אני שם בחודש אלול. שכל מי שירצה להתעלות, יהיה לו מזל שיעזור לו להתעלות. ולכן בחודש הזה, תשימו לב, שאל אותי פעם איזה עיתונאי, מה, אי אפשר לחזור בתשובה כל השנה? התשובה היא כן, מתי שרוצים אפשר. אז מה מיוחד עכשיו? עכשיו מה שמיוחד, שגם אם את עושה צעד קטן, פתאום תראי איך הכל מתרומם, פתאום תראי איך הכל מתעלה, פתאום תראי איך הקדוש ברוך הוא, כביכול כאילו מחכה שנעשה צעד אחד. זה הרעיון של החודש הזה. לכן שמו את המזל הזה, כי זה מזל של התעלות, שאת יכולה להתעלות ברוחניות בקלות רבה, בלי הרבה קשיים. עושים צעד קטן, פתאום את רואה כמו כנפיים, פתאום הכל מתרומם באוויר. זה הרעיון של חודש אלול, ואם זה ככה, אז אנחנו יכולים לסכם. מה אנחנו צריכים לעשות החודש הזה? צריכים לקחת, להתעורר, נכון, להתעלות, נכון, אבל לקחת משהו קטן. מה בנוגע לבעלים? האם התפקיד של האישה להעיר את בעלה? אם הוא רוצה. רגע, אני רוצה להגיד פה משהו, וזה חשוב מאוד. כל אחד שידאג לרוחניות שלו. יש אנשים אלופים לדאוג שהשני יהיה צדיק, שהוא יהיה צדיק. ומה איתנו? אנחנו בסדר, הכל בסדר. אדם צריך להסתכל על עצמו. הוכיח תוכיח. צריך שיהיה הוכח תוכיח ולא תישא עליו חטא. מה זה לשאת עליו חטא? לפעמים אנשים צועקים על מישהו, ולא עושה. רגע, אם הבעל אומר, תאירי אותי, רוצה לקום, קשה לי,
תעזרי לו. אבל ברגע שהוא לא רוצה ואת בועטת ואומרת לו, יאללה תהיה צדיק, תקום כבר, תחבר על האבונות שלך. אז בוא, זה כל אחד ידאג לאבונות שלו ולא ידאג לשני. כל אחד צריך לדאוג, להתקדש ולעשות את המעשים הנכונים כלפי עצמו. זה נוגע באופן כללי לכל מה שקשור למצוות. יש אנשים, יש להם משקפת. המשקפת יש לה שתי צדדים. צד אחד קטן, זאת שני גדול. בצד הקטן הוא שם לעצמו. כל מה שהוא עושה, זה שום דבר, זה קטן. מה כולה, מה עשיתי, מה אמרתי? מה שהשני עושה, תראה איזה פושע, הכל גדול. צריך להפוך את המשקפת. מה שהשני עושה קטן. מה שאני עושה, צריך לעבוד, לפשפש במעשיי, לחזור, להתעלות, להפוך את המשקפת. ממש מחזיקים רק להחזיק את זה הפוך. טוב, אני רוצה לרדת לנקודת הסיום. אני רוצה לרדת לנקודת הסיכום. אנחנו עכשיו נעשה סגולה קצרה מתוך הספר זרע שמשון. את החידוש הזה, אני רוצה להקדיש אותו להצלחת כל המשתתפות כאן בעזרת השם. כל אחת שתכוון על משהו שחשוב לה, ובעזרת השם, בזכות הלימוד המשותף, שהקדוש ברוך הוא ישלח ישועה לכולם בזכותו של הצדיק. וכמובן, לבעלת הבית שפה זיקתה את כולם, אז בהחלט שהזכות שלה היא כפולה מכופלת, אבל כל מי שיכולה, גם בבית, לעשות ברכות לעילוי נשמת, קצת בוטנים, שקדים, עץ, אדמה, שהכל, ולהגיד לעילוי נשמת הזרע שמשון, להדליק נר עד מחר בערב. כן, אפשר מחר לעשות ארוחת צהריים, כמו כאילו איזו אזכרה קטנה, שאתם עושים לעילוי נשמתו, כי אין מי שיעשה. מי שלא עושה, אין מי שיעשה בשבילו. בעבודה, להביא כיבוד קהל, לא יודע, מה שיש לכם. טוב, אנחנו נגיד חידוש. מה? רבי שמשון חיים בן הרב נחמן מיכאל. טוב, קצת ארוך, נכון, אבל זה מוקלט, אתם תוכלו לראות פעד. אפשר להיכנס לבית. למה אמרות שמעינה את החיים? זה המסורת. רבי שמשון, שמשון חיים בן נחמן מיכאל. טוב, חידוש. בפרשת השבוע כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר, מצווה להקים דיינים, דיין שישפטו איתם. כתוב משפט כזה, ושפטו את העם משפט צדק, ככה אומרת התורה. שואל הזרע שמשון, הרי כל מילה בתורה מדויקת. אם יש מילה מיותרת, היא לא כתובה בתורה. שואל הזרע שמשון, יש פה מילים מיותרות. ושפטו את העם. נו, אז את מי ישפטו? את הכיסאות? את השולחנות? ברור ששופטים בני אדם. משפט צדק? למה אנחנו חושבים שהם יעשו משפט לא צודק? ודאי שצריך משפט צריך להיות צדק. אומר הזרע שמשון, לכאורה בפסוק היה צריך להיות כתוב, ושפטו משפט. שפטו משפט, אתה מגיע לאותה מטרה, שהמשפט צריך להיות הגון וישר, בוודאי ששופטים בני אדם. ככה שואל הזרע שמשון. הוא עונה תשובה מאוד מעניינת. הוא אומר, לפעמים, באים שניים, אחד רמאי, הדיין קולט, הוא רמאי, אתה רואה, אבל אי אפשר לתפוס אותו. חמקמק כמו איזה צלופח, הוא עובר ככה בין הטיפות. עכשיו, הדיין, שהוא שומע את הסיפור ורואה, אחד מתמודד ואתה שומע שהוא דובר אמת, והשני, אתה קולט אותו שהוא רמאי. פה אומרת התורה, תשנה את הדין כדי להוציא משפט צדק. אם אתה תלך ישר עם הספר, לא תתפוס אותו. אם אתה טיפה מעקם, אתה שים על הרמאי הזה, אתה תגלה את הרמאות שלו. תעשה את זה לרמאי כדי להוציא משפט צדק. ואז הוא מביא סיפור. היה פעם בגמרא, היה רב גדול שקראו לו רב חיסדא. ויום אחד הגיע לו דין תורה. באו שני אנשים, אחד מקומי, קראו לו מרי, זה היה השם שלו. מרי בר איסק. מרי הבן של אדם בשם איסק, כך קראו לו. והגיע עוד בן אדם לא מקומי, מעיר אחרת. הבן אדם החדש אומר למרי, אתה אח שלי. שמעתי שהאבא נפטר, חצי חצי בירושה. אמר לו, מאיפה באת? לא מכיר את האח הזה. פתאום צלח לי פה אח. רבו ביניהם, הוא טוען שהוא אחיו, מגיע לו חלק בירושה. הוא אומר, אני לא מכיר אח כזה. הלכו לדין תורה. באו לרב חיסדא, רב חיסדא שומע, מרי מחזיק את כל השדות, הנכסים, והוא טוען שהוא אח שלו. אמר לו רב חיסדא, תשמע, יכול להיות שאתה אחיו, אבל איך נדע? תביא עדים. על פי שניים עדים,
יקום דבר, אם תביא עדים, ונבדוק שהם אמיתיים כמובן, אם תביא עדים שאתה אח שלו, תקבל חצי חצי. אמר לו אותו בן אדם אבוד, כבוד הרב, אי אפשר להביא עדים. למה? המוציא מחברו, עליו להביא ראיה, אתה רוצה לקחת, אתה צריך להוכיח שאתה מותר לך לקחת. אמר לו כבוד הרב, אף אחד לא יבוא להעיד נגדו. למה? הוא בן אדם מאוד אלים. אנשים מפחדים לבוא להגיד דברים נגדו, הוא אחרי זה יהיה סיפור. אני לא יכול, כל מי שפגשתי, אמרתי לו, אתה יודע שאני אח שלו, בוא תבוא תעיד. אמר לו, לא עזב אותך, לא מסתבך איתו, לא רוצה להעיד נגדו. אז אמר לו, כבוד הרב, מה אני אעשה? אין לי עדים, אני לא יכול להביא עדים. שמע את זה הרב, אמר, רגע, מרי, תן לו חצי בנכסים. מה, כבוד הרב? אמר לו, תן לו חצי בנכסים. ולך תביא עדים שהוא לא אח שלך. אם תביא עדים שהוא לא אח שלך, קבל את החצי בחזרה. אין עדים, החצי שלו. הוא אמר לו, כבוד הרב, איפה שמענו כזה דבר? המוציא מחברו, עליו להביא את הראיה, לא אני אמור להביא. ואז אמר לו רב חסדא, תשמע טוב, ככה יהיה הדין לך ולכל החברים האלימים שלך, שאתם מטילים פחד על האנשים שלא רוצים להעיד נגדכם. אתה מטיל פה פחד, אנשים לא רוצים להעיד נגדך, ואתה אומר שהוא יביא עדים. אין דבר כזה. לכן אתה תיתן ואתה תביא עדים. והוא אמר, בסופו של דבר הוא הלך והביא עדים. הוא אמר, ואם הם ישקרו? אמר לו, אל תדאג. אמר לו, רב חסדא, תשאיר לי, אני יודע לתחקר מי שקרן ומי דובר אמת. הוא הביא שני עדים. אמר להם, תעידו. והם העידו להפתעתו הרבה, אמרו לו, זה אח שלך. אתה לא מכיר, זה אח שלך. אבל אתה הזמנת אותנו, לא באנו נגדך, אתה אמרת לנו לבוא, אז אמרנו את האמת. ואז הוא חילק חצי חצי בנכסים. אומר הזרע שמשון, הנה, הנה הדוגמה. שאומרת התורה, ושפטו את העם משפט צדק. כשכתוב העם בתורה זה מילת קוד לחבר'ה, לערב רב, לחבר'ה הבעייתיים. כשאתה מגיע אליך ושפטו את העם, חבר'ה בעייתיים, פה תעשה משפט, אבל תוציא את הצדק לאור. איך תוציא את הצדק לאור? לפעמים לעוות את המשפט כדי שהצדק יצא לאור. אומר הזרע שמשון, כל השנה היצר הרע כל פעם מפיל אותנו, מסדר אותנו, מקמבן אותנו. עכשיו זה הזמן, משפט צדק. אנחנו רוצים להגיע ליום הכיפורים ולהוציא לאור משפטנו, שתצא האמת לאור. אומר הקדוש ברוך הוא, כמו שהפילו אותנו, ככה נחזור בתשובה. הפילו אותנו מדברים קטנים, חוזרים בתשובה בדברים קטנים. מצווה קטנה ועוד מצווה קטנה, וככה מגיעים בעזרת השם לראש השנה ויום הכיפורים, וזוכים לשנה טובה ומאושרת. אז מה שנותר לי לאחל לכולנו, שזכותו של הרב המחבר תיתן שפע והצלחה וברכה, עם ריץ יושר תחת כיסא הכבוד, למי שצריך זיווג הגון, זרע של קיימה, בריאות איתנה בעזרת השם, נחת מהילדים, פרנסה טובה, ושהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבנו לטובה וחזרה בתשובה שלמה לכל הציבור. תודה רבה על ההקשבה, וערב טוב לכולם.